שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי, הפעם מה-20 בדצמבר ועד סוף החודש. נדבר גם על יום היפוך החורף שאנחנו חוות ב-21 לחודש, יותר נכון ממש ב-22, איכשהו נכנס בחצות הליל פה בישראל. אנחנו נדבר על הירח החדש שמגיע יומיים אחרי דגדי, ואנחנו נדבר על האנרגיה שיש בשמיים עד סוף החודש, שהוא משפיע על כולנו, בני ובנות כל המזלות. אנחנו מגיעים מזמן שהוא מאוד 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 לא קל בשמיים, הוא עדיין כזה, אבל יש איזושהי הקלה אנרגטית בעייפות, בהתשה, כאילו אנחנו רואים איזשהו אור בסוף המנהרה. אני אומרת כאילו מפני שהאור הזה הוא עדיין לא ידוע, עוד לא גילינו את התמונה שמתחבאת באור הזה, ואנחנו נגלה אותה, אבל לפחות ההרגשה שלנו היא שמשהו טוב מתחיל כבר להיפתח, שחלק מהאנרגיה היותר דחוסה שאנחנו חווינו בחודשים האחרונים מתרוממת ומקילה. יש עדיין התמודדויות באיך אנחנו מארגנות את החיים שלנו מחדש, מארגנות ומארגנים את החיים שלנו מחדש, כדי שהם יתאימו יותר לזמנים שאנחנו נמצאים בהם, ליומיום שהשתנה, והדברים האלה עדיין נעשים. האנרגיה שמלווה אותנו בשמיים מ-20 לחודש ועד סוף החודש היא אנרגיה מאוד קריאטיבית, אנרגיה שמצוינת לאמנים, ליוצרים, לאנשים שצריכים דמיון והשראה כדי לספק את עצמם ואת העבודה שלהם. זה גם זמן מאוד רוחני, ועם זאת זה זמן שאנחנו יכולים כולנו ללקוט באופטימיות יתר, במחשבות שהכל יהיה בסדר ושלנו יש את הכוח ואת הזמן ואת הכסף לטפל בהכל, וכאן אנחנו צריכים וצריכות להיזהר לא להיות נאיבים מדי ולא לשגות באומני פוטנציה, אלא להישאר מאוד קשורים לקרקע ולמציאות, וככה להביא את הזמן הזה באמת לתוצאות הטובות ביותר. כאשר אנחנו מגיעות לסוף החודש, ל-28, 29, 30, אנחנו מגיעים אל צמידות מיוחדת בשמיים, שבה מרקורי כוכב התקשורת, ונוס כוכב האהבה והכסף, ופלוטו כוכב השינויים נצמדים במזל גדי. זה זמן שיכול להיות טוב כמו שהוא יכול להיות רע, הוא בעיקר עוצמתי, הוא מביא לשינויים עוצמתיים במערכות היחסים שלנו עם כסף ועם אחרים, על הדרכים שבהם אנחנו חשבנו שאנו צריכים להתנהל או צריכות להתנהל בתוך מערכות היחסים האלה עם העבודה שלנו או עם אנשים אחרים עד עכשיו. רעיונות חדשים, רעיונות יותר מפוקחים אם תרצו, יותר אמיתיים לגבינו ולגבי מה התפקיד שלנו אמור להיות, לפי ההיכרות שלנו עם עצמנו, גדלים וצומחים בזמן הזה. ולכן אל לנו לפחד מהזמן הזה, אבל כן אנחנו צריכות וצריכות לדעת שבזמן הזה דברים שהיו אולי בדפנות של הקרקעית של מערכות היחסים שלנו עם העבודה או עם אנשים אחרים, שכל מיני סתימות קלות שהתאספו לנו בביובים יכולות לעלות למעלה ולהציף את עצמן, כדי שאנחנו באמת נסתכל עליהם, נבחן אותם, נכיר אותם, נראה דרכם, וננקה את הצינורות האלה. ננקה כדי באמת לעשות איזושהי טרנספורמציה עמוקה ורגשית ואותנטית ואולי אפילו נשמתית בכל המערכת יחסים שלנו עם כסף ועם בני אדם אחרים. בואו נדבר על יום היפוך החורף. יום היפוך החורף מתרחש בחצות הליל וחצי, אם אני לא טועה, ב-22 לחודש. ה-21 לחודש הוא כבר יום שאנחנו יכולים ויכולות ככה להסתכל על הדברים האלה. בואו נפתח את זה רגע, שיהיה לי גם מול העיניים. הנה, בבקשה. אז הזמן הזה שהשמש בעצם מגיעה למזל גדי, נכנסת אל מזל גדי, היה מסומל בחצי הצפוני של כדור הארץ כזמן של התכנסות, זמן שבו אנחנו צריכים וצריכות להיות יותר בוגרים, מיושרים ואחראים, לא רק עם עצמנו, גם עם כל מי שמסביב. האנרגיה הזאת מאוד מסומלת על ידי מזל גדי, מזל שלא מתיר לנו מרחב ברבור, שלא מתיר לנו עכשיו לחשוב על להתבוסס בשמש בבטן גב, אלא להתגונן מפני הקור,
לאסוף את החיטה והשיבולים באסמים ובמחסנים כדי שיהיה לנו לחורף. ועכשיו כשאנחנו מגיעים ליום היפוך החורף, זה היום הקר ביותר, זה היום שבו החושך הוא הגדול ביותר. הלילה הוא השולט, שעות האור הן הקטנות ביותר, ובעולם כולו בזמן הזה, עוד לפני הדתות המונותאיסטיות, היהודו נוצריות והאסלאמית, זה היה הזמן של חגיגות של טבע, חגיגות פגניות, חגיגות שבו חגגנו הבאה של אור, חום, מזון ושפע אל תוך הזמן הקר, החשוך והקשה הזה מבחינה תזונתית, שבו בזמנים עברו אנחנו גוונו ברעב, שבו לא היה מספיק מזון וחום ומחסה כדי להכיל את כולנו בזמני עבר. אז בזמן הזה, באופן מסורתי, אנחנו הבאנו מאכלים שמנים וטעימים ומפנקים ומנחמים, והיינו מדליקים אורות מכל סוג וחוגגים את כך שאנחנו יכולים להיות מוקד של אור, של שפע, של חום ושל אהבה גם בתוך הלילה החורפי והשחור הזה. אז הזמן הזה הוא זמן לא רק של לקיחת אחריות, אלא בעיקר זמן של הוקרה. הוקרה ממש כמו אצלנו, שזה יתרגם לתוך היהדות ולתוך חג החנוכה, מוקד קטן של אור שמגרש כל כך הרבה חושך בהיותו דולק, בהיותו מואר. הנר הקטן הזה, שהלהבה שלו היא כה קטנה, אבל חדר שלם של חושך מפחד ממנה ונעלם איך שאני מדליקה אותה. להדליק את הנר הזה בפנים ולצאת משם אל העולם, מתוך ההוקרה התודה הזאת הכי פשוטה, שיש לנו מה לאכול, שיש לנו מחסה, שחם לנו, שנעים לנו, ולקחת אחריות על החיים שלנו מהמקום הזה, לא ממקום של קיפוח ולא ממקום של תסכול. אין איש שקל לו, גם האנשים שנראה לנו שהכי קל להם ושיש להם את כל מה שהם צריכים, אם תקשיבו רגע לראש שלהם, אתם תראו שזה כל כך מסובך ומתוסכל הרבה פעמים, שלא היינו רוצים בכלל להיות בתוך נעליהם. ולכן, לבוא מהמקום המאוד פשוט הזה והמאוד נכון הזה, שאין לו שני בכוח שהוא נותן לנו להתמודדות עם אתגרי העולם, עם אתגרי היום יום. אין דרך טובה יותר להתמודד עם הזמן הזה, שהוא לא זמן קל, עם השנה הקרובה, שהיא שנה מאוד מאתגרת לעולם, באופן כללי, מאשר להיות במקום הפשוט של הוקרת תודה, לקחת משם אחריות על מה שאנחנו צריכים וצריכות לעשות בחיים שלנו, כדי שיהיה לנו יותר טוב, וזהו. כל השאר אנחנו לא צריכות, לא את התסכול, לא את המרמור, פשוט לקיחת אחריות אישית. ומה שלא בידיים שלנו, לשחרר. בואו נדבר רגע על הירח החדש הזה בגדי, שמאוד מהדהד את האנרגיה הזאת. ואני רוצה גם להזכיר שקודם כל הזמן הזה של הכניסה לגדי, זמן מצוין לאיזה טקס לילי, זמן מצוין לזריעת חלומות, זמן מצוין להחלטות אסטרטגיות לגבי החיים שלנו. והריח החדש בגדי והדסמבר סולסיס, שניהם בצמידות להייג'יה. הייג'יה זה אסטרואיד שנקראת יותר נכון על שם ביתו של אל הרפואה, והייג'יה אחראית על מה שנקרא הומאוסטסיס, תהליך הריפוי. אם אביה היה מספק את התרופות, הוא היה אל הרפואה, אספיכלס, אם אני לא טועה שמו, היא הייתה באה ואומרת, אבא, שים לב, אנשים לא יכולים לחיות על תרופות כל הזמן, הם צריכים להיות בסביבה בריאה שתאפשר את הריפוי שלהם. אם לי יש מערכת יחסים שהיא לא בריאה לי, אבל אני סופר מבסוטה מהעבודה שלי, ואני אוכלת יופי של אוכל, אני לא אהיה בריאה. לעומת זאת, מערכת היחסים שלי תקינה ומתגמלת, והעבודה שלי היא אכזרית, אני לא אהיה בריאה. אם אני אוכל רק ג'אנק פוד, אבל יהיה יופי של מערכת יחסים ויופי של עבודה, אני לא אהיה בריאה. יש כלים שלובים
בין כל התחומים בחיים שלנו, אומרת איג'יה. וצריך שכל הנהר הזורם הזה יהיה נקי, יהיה בריא, כדי שאנחנו נחיה באופן שהוא באמת בריא, באופן שהוא לא צריך את הריפוי הקונסטנט התמידי הזה. יותר מכך, אומרת היג'יה, שדרך אגב היגיינה מגיעה מתוך השם שלה, היג'יה, היא מדברת על זה שהיגיינה לא צריכה להיות רק גופנית, רק פיזית, אלא גם מחשבתית וגם רגשית. ושוב, שכל תחומי החיים שלנו צריכים להיות היגיינים עבורנו. זה שהיא נצמדת לירח החדש, זה שהיא נצמדת, שהיא כרגע נמצאת במעלה הראשונה של גדי עם כניסת השמש לשם, נותן למהלך הירחי הקרוב של 29 וחצי ימים תחושה שזה א', זמן מצוין בשבילנו לעשות החלטות לגבי בריאות בחיים שלנו, החלטות שמעלים את רמת ההיגיינה שלנו בחיים שלנו, א' כל, וב' להתמודד עם בעיות בריאות שכבר קיימות. עכשיו, זה לא רק ברמה האישית, גם ברמה הגלובלית אנחנו יכולים לראות כל מיני דברים שעולים על סדר היום, שמדברים על זיהום, שמדברים על בעיות של סביבה, שמדברים על בעיות של מחלה או חוסר היגיינה, או בממשלה, שחיתויות, או בעניינים אקולוגיים, או סביבתיים, או בעניינים חברתיים. אנחנו רואים את הנושאים האלה של העלאת ההיגיינה גם במערכת הציבורית, גם במערכת הסביבתית, גם במערכת החברתית, בכל המערכות, במערכת הפוליטית, עכשיו עולים שוב ושוב על הפרק לאורך החודש הקרוב. יפה, זה בעצם מה שאני רציתי להגיד. יש קורס חדש שנפתח באינטרנט בזום למתחילות בראשון לינואר. אנחנו קובעים את היום המדויק שבו אנחנו לומדים, שעה וחצי כל פעם בזום, 15 מפגשים, עכשיו בהנחה מיוחדת של 2,980 במקום 3,420. אתם יוצאים מזה ואתם יכולות לפתוח מפות לעצמכם ולאחרים. העבודה שלי בתור המורה שלכם, א', לתת לכם את כל הידע המקצועי שאתם צריכים וצריכות כדי לעשות את זה, וב', לתת לכם את תחושת היכולת שאתם יכולים ויכולות לעשות את זה. אז זה כל הפרטים, לפנות אליי ולהירשם. אנחנו קובעים את התאריך והיום המדויק שבו אנחנו לומדים, ככה שיהיה נוח לכל חברי הקבוצה. הכל מוקלט, כדי שאתם תוכלו, גם אם אתם מפסידים או מפסידות שיעור, לשוב ולשמוע את זה ולראות את זה. אז אני אשמח לשמוע מכם גם לקריאות וייעוצים אישיים. תודה רבה שאתם מקשיבים ומקשיבות. תודה רבה שאתם מפיצים ומפיצות. תודה רבה שמגיבים ומגיבות. שנחיה הרבה ונשגשג. מתקו יאו יאסין, כאן ניה פיילר. להתראות.